אני אדבר על מטאו, וגם על הניסיון שלנו בשנה האחרונה בפיתוח במטאו. ואני גם אציג איזשהו דמו, שתוכלו להתרשם מהפריימוורק עצמו. נשתדל באמת להתרכז בדמו ולא בהרבה דיבורים, שתוכלו לראות את הקסם ולראות איך זה עובד. אז קודם כל, המטאו זה פריימוורק שהוקם על ידי אנשים שהמטרה שלהם הייתה לתקן את מה שדפוק, מה שלא טוב ב-Web Development. הם קוראים לזה Web Development Sucks, Let's Fix This. וזה המישן שלהם והם לוקחים אותו מאוד ברצינות. אני לפני חודשיים ביקרתי במשרדים שלהם והתרשמתי אנשים באמת מאוד רציניים וחושבים בראש גדול איך באמת לשנות את לתקן את הדברים שלא עובדים טוב. באמת תיאור יש לו כמה עקרונות, רשמתי כאן שלושה. אחד זה להחליף שימוש ב-API ב-subscriptions. מה אני לא מקרין? כן, כאן יש שלושה. אחת, שתיים, שלוש. בקיצור, אני רק אזכיר את השמות שלהם, אבל בדם אנחנו נבין מה הם בדיוק. להחליף API ב-subscriptions, לעבוד עם local database, ולעבוד משהו שנקרא reactivity through dependency tracking. גם, לא צריך להבין את זה עכשיו, בדם אנחנו פשוט נראה מה זה בדיוק. אז מה שאני אעשה עכשיו, אני אפתח איזשהו משחק קטן. נעשה לו deployment, ואתם, מי שרוצה, יוכל להיכנס ולשחק במשחק תוך כדי. אני אעשה את המשחק הזה מאוד מהר ובגדול, המטרה היא בגדול שתתרשמו מהקסם של איך זה עובד. קצת אני אסביר על באמת איך זה עובד, ואל תנסו אבל, אל תנסו להבין את כל הקוד. הקוד אני שמתי אותו בגיטאב, תוכלו להסתכל אחר כך. המטרה היא לא שתבינו את הקוד, המטרה היא שתתרשמו מהקסם ותראו, תבינו, יהיה לכם איזשהו מושג של למעשה מה יש מאחורי הקלעים. אז ככה, אז למעשה מטאו מורכב מכמה כלי ניהול וכמה ספריות קור. אז בשביל להפעיל את הכלי ניהול, בואו נראה, תגידו לי אם רואים מספיק טוב. רושמים מטאו ואז יש לי פקודה כדי ליצור פרויקט חדש, מטאו קריאייט. בסדר? אז הפקודה הזאת יוצרת פרויקט חדש. בגדול אני עכשיו אתחיל, אני לא אקודד את כל הקוד כי אני לא רוצה שתשתמעו מדי, אני יעשה live copy pasting, אבל כל פעם אני יראה איך הדבר הזה נראה. אז נתחיל לייצר ספריית קליינט. נתיק את איזשהו HTML. שנייה, סליחה. נריץ. אוקיי. עכשיו, בגדול, יש מטאור מגיע עם כמה ספריות קור, בשביל להוסיף אותם, רושמים מטאור אד, נוסיף כמה, נגיד את בוטסטראפ, כדי להשתמש בכמה קלאסים. אני יוריד איזושהי ספרייה שמגיעה יחד עם מטאור, שעושה איזשהו קסם, אני אסביר עוד מעט מה זה, ונריץ את הפרויקט. אז הדבר הראשון שאני אעשה, אז אני רוצה להוסיף את האפשרות לעשות לוגין. למעשה אני אשתמש בספרייה שהיא בילטין במטאור של לנהל יוזרים.
דבר שצריך אותו בכל פרויקט, אז זה נמצא שם. ספרייה נקראת Accounts, Base. תודה. תפסו אותי שאני עושה כאלה. כרגע מטר תומך במונגו, ויש כוונה להוסיף דאטאבסים נוספים. אז הוספתי את החבילה Accounts Base, אני אוסיף גם את ה-Accounts UI ו-Accounts Google, כדי שיהיה אפשר לעשות לוגין בעזרת גוגל. אפשר להוסיף Identity Providers אחרים, GitHub, Facebook, Twitter וכו'. ואני אוסיף, אני אוסיף את ה... למעשה, אני מוסיף כאן את הדבר הזה, לוגין בטנס, כדי שאפשר יהיה לראות לוגין. לא עשיתי מטר. שנייה. יש לו אוטולוד? יש לו אוטולוד, שנייה. סליחה? הוא משתמש ב-Handlebars, כן. בגרסה חדשה של מטאור הם החליפו את זה למעשה. למימוש שלהם, של הטמפלטינג אג'נט, שהוא הרבה יותר ריאקטיבי. אסביר על זה אחר כך. שנייה. שלא עשיתי טוב. כן. שנייה. שנייה. תקלה, שנייה. לא עשיתי סייב. תודה. אז זה ברגע שאתה מוסיף את הלוגין בטנס הזה, יש לך כפתור לקנפג. לקנפג את ה-OAuth מול גוגל. עכשיו יש לך אפשרות לעשות סיינין עם גוגל. זהו. עכשיו, מה שאנחנו רוצים לעשות במשחק זה למעשה שכל אחד כאן ייכנס וכולם יראו למעשה את כל השחקנים האחרים. אז בגדול יכולתי לעבוד עם, עם הטבלה של היוזרס שנמצאת במטאור בעזרת הספריית אקאונטס, אבל אני לא רוצה למעשה שכולם יוכלו לקבל גישה לכל האובייקטים של יוזרס של כולם, למרות שמטאור חוסמים, לא מעבירים לקליינט את השדות. בכל מקרה אני אעבוד עם טבלה נפרדת של פליירס, שבה אני ארכז את המידע של כל השחקנים. אז כדי להגדיר איזושהי טבלה, ניצור קובץ מודל. ובתוך הקובץ אני אגדיר את השורה הזאת, Players שווה New Meteor Collection Players. זה למעשה שזה רץ בסרבר, יוצר טבלה במונגו שנקראת Players. ושזה רץ בקליינט, יוצר העתק מקומי של הטבלה הזאת, שגם נקרא Players. בגדול זה העיקרון שדיברתי עליו שנקרא LocalDB. LocalDB אומר שמטאור מחזיק עותק של הדאטאבייס בבראוזר, זה למעשה ספרייה שנותנת אותו אינטרפייס של הדאטאבייס המרוחק, והפעולות שאתה עושה מול הדאטאבייס בבראוזר אוטומטית מסונכרנות עם הדאטאבייס שנמצא בסרבר. אז למעשה אתה עובד קליינט סייד, אתה מבצע פעולות, עוד מעט נראה את זה, והפעולות האלה בצורה אוטומטית מסונכנות עם הסרבר. אז הוספנו טבלת פליירס בשורה הזאת, והוספתי גם פונקציה create player שעושה insert לפלייר חדש. ומה שאני רוצה עכשיו זה שכל פעם שמישהו יעשה sign-up, ייווצר עבורו, כמו שנוצרת רשומת user, תיווצר גם רשומה של player.
אני אתי כאן שתי פונקציות utils. שוב, אתם לא צריכים להבין את כל הקוד, הקוד הוא מאוד מאוד straight forward. רוצה להדגים איך זה עובד. אחת נקראת get random location, ואחת נקראת generate random color. ועכשיו אני יוסיף איזשהו הוק, שכל פעם שהיוזר עושה sign up, אנחנו נתלבש על זה וניצור רשומה גם של player. אז אני יוצר ספרייה שנקראת server. בתוכה קובץ שנקרא server. והקובץ הזה עושה שתי דברים. אחד, יש את ההוק הזה שדיברתי עליו, שנקרא Meteor Accounts on Create User. כלומר, זה האיבנט שנוצר יוזר חדש. ובגדול מה שאני עושה שם, אני עושה קריאה ל-API של גוגל, Meteor HTTP GET, כדי לקבל את כל הפרטים של היוזר. אני מקבל JSON עם פרטים, אני מוציא איתם את מה שמעניין אותי, הלוגין, הניים, הפיקצ'ר שלו. ובגדול מהדברים האלה אני קורא לפונקציה create player. וה-create player אני שומר את מה שמעניין אותי לכל player, שזה name, picture, location, שזה get random location, color, glyph, score. זאת אומרת, כל פעם שיוזר עשה sign up אני יוצר רשומה, בואו נראה אם זה עובד. כן, היוזר יאשר, בסך הכל אני מבקש רק את ה... כן, פרטים בסיסיים. נראה איך זה עובד, אני אעשה עכשיו sign up. ואם נלך לדיבאגר, אז אני יכול לעשות query על טבלת players, היא ריקה, יש שם אירו, כן, סליחה, טעות שלי, לא העתקתי עוד משהו, את ה-JavaScript, אוקיי, אז... ננסה עכשיו. רואים את הקוד הזה? אוקיי, עכשיו יש פלייר אחד, שזה היוזר שלי. בואו רק נראה עוד משהו אחד. בתוך הקובץ סרבר, מלבד ההוק הזה, הוספתי את השורות האלה, meteor.publish, players, return players.find. למעשה, הדאטאבייס שנמצא בתוך הבראוזר, עושה סאבסקריפשן לדאטה שהסרבר שולח אליו. זה הדאטה שהסרבר שולח. הוא שולח את הדבר הזה, players.find, שזה מחזיר לו קרסר על הקווירי של למעשה select all מהטבלת players. וזה מה שהקליינט מקבל. הקליינט יש לו את הקוד שעושה ככה, meteor.subscribe players, ולמעשה כל פעם שיווצר שחקן חדש, הקליינט יקבל את זה. כן, וברגע שאני אעשה deployment, זה יהיה סרבר הלא לוקלי. זה מבוסס על Web Sockets, עוד מעט אני אסביר. עכשיו, הדבר הזה, depth.autorun, עוד מעט אני אסביר, וזה בגדול ה-dependency tracking, עוד מעט נראה את זה יותר טוב. אז יצרנו player, עכשיו אני רוצה להראות את תזוזה של player. אז למשל אני רוצה שברגע שתיכנסו וכל שחקן יזוז על המסך, תוכלו, כולם יוכלו לראות את זה, זה בסך הכל כדי להדגים את ה-real time-יות שמטאור נותן לנו. אני אצור ספרייה client lib, שם אני אשים איזשהו קובץ שהוא לא שלי, שפשוט ייתן לי אפשרות לרנדר את המשחק. אני משתמש כאן באיזשהו ספרייה שנקראת rot.js, שהיא ספרייה לממשקים פשוטים של משחקים. אני משתמש בה בסך הכל ביכולת להדפיס אות באיזשהו קורדינטות XY. אז לקחתי את הספרייה הזאת SES, שיניתי בדבר אחד. בגדול מטאור לוקח כל קובץ JavaScript ועוטף את הסקופ שלו, כדי שהסקופ לא יגיע לגלובל סקופ.
אז בספרייה המקורית היה כתוב כאן ור, אני הורדתי את זה, וזה אומר שכל הספרייה הזאת היא חשופה בגלובל סקופ. אוקיי, דבר הבא שאני רוצה לעשות, זה להוסיף ל-HTML כפתורים שאפשר לזוז. אז הוספתי כאן, הוספתי כאן ככה, יש כאן, זה הקוד של Template in Engine, עושה if current user, כלומר אם היוזר עשה לוגין, תראה לי טמפלט אחר שנקרא controls. ה-UI בנוי HTML בטמפלטים, כלומר בקומפוננטות כמו Template Engine, והטמפלט controls מוגדר כאן, controls, שיש בו טבלה, ובטבלה יש חצים, arrows, up, left, אומרים לראות את זה כאן עכשיו, חצים. עכשיו, מה שאני רוצה לעשות, שאם לוחצים על איזשהו חץ, אנחנו נעדכן את הקואורדינטות של היוזר. אז אני אלך לקובץ הזה, ויטפל באיבנטים של ה-UI. שזה למעשה הקוד הזה, כי אני כותב template controls נקודה events, ואני מטפל, אם לחצו על האלמנט שה-ID שלו move up, אני קורא ל-player נקודה move, מעביר לו את השינוי ב-X, שינוי ב-Y. עכשיו, איפה המימוש של ה-move? אז אני אצור כאן קובץ שנקרא player. ובגדול יש, זה סתם כמה פונקציות, יש את הפונקציה move, מה שהפונקציה הזאת עושה מקבלת delta x, delta y, היא עושה query לדאטאבייס לחפש את השחקן הנוכחי, הדאטאבייס מסונכרן קיים לוקלית, כך שאין מחיר אמיתי לעשות queries, אני יכול לעשות queries כמה שאני רוצה, ואני עושה query find one עם ה-user ID, meteor.user זה דרך של meteor לתת לי את ה-user הנוכחי שעשה לוגין. אז ככה קיבלתי את השחקן הנוכחי, שזה אני. יכולתי כמובן לעשות את זה יותר כאילו מתוחכם, אבל אני מנסה לעשות את זה מאוד straight forward. אני מוציא את המיקום שלו, את הקואורדינטות. הקואורדינטות נמצאות, נשמרות בסטרינג, x פסיק y. אני בודק אם הוא לא יצא מהמגרש, ואם הוא לא יצא מהמגרש, אני פשוט עושה לו update. מריץ query של update, כאילו פעולת update, שמעדכנת את השחקן הנוכחי ומעדכנת את השדה location, location חדש. נראה אם זה עובד. אני אשים איזשהו CSS שונה. אוקיי, אז עכשיו זה למעשה המגרש. ה-U הזה, זה מייצג אותי. ואם אני לוחץ על החצים, אנחנו רואים שהיוזר זז. זה אלמנט של התזוזה. עכשיו, בגדול אני יכול לעשות איזה דיפלוי עכשיו, שתוכלו גם אתם להיכנס ולהתחיל לזוז, אבל אני רוצה שתישארו מרוכזים, אני אחכה, יוסיף את כל שאר הפונקציונליות, ואז אני אעשה לזה דיפלוי. אז הדבר הבא שאני רוצה להוסיף, זה את האפשרות שהשחקנים במשחק הזה יוכלו להשאיר במגרש שוויצים על גאדג'טים שיש להם. זאת אומרת, אני אוכל לעמוד כאן ולהשוויץ באיזשהו גאדג'ט שיש לי, ושחקנים אחרים יעברו שמה, ירחרחו ויעשו לייקים לגאדג'טים. זה למעשה המשחק שלנו. אז למעשה אני רוצה להוסיף טבלה חדשה של show-offs, של שוויצים על גאדג'טים. אז אני אוסיף לקובץ של המודל. עוד שורה כזאת שמגדירה טבלה חדשה, show-offs, meteor collection, show-offs. למעשה שהשורה הזאת מורצת בסרבר, היא יוצרת טבלה חדשה במונגו, עם טבלה חדשה של show-offs, והוספתי גם פונקציה create show-off, שעושה insert לאיזשהו dictionary עם דאטה שהיא קיבלה. עכשיו אני אוסיף גם ל-HTML כפתור שמבצע, מוסיף show-off חדש. הוספתי בתוך ה-controls, יש עכשיו כפתור שכתוב עליו show-off,
שיוסיף לי את ה... שבו אני אוכל להשוויץ. ו... אני אשנה את הג'אבסקריפט. לטפל באיבנט של הכפתור הזה. מה שהכפתור יעשה, הוא יבקש מהיוזר את השם של השואוף. הוא ישלוף את השחקן הנוכחי ויעשה create show-off. בתוך השואוף אני אשמור את היוזר, את היוזר name, את היוזר picture, ואת מספר ה-likes עבור השואוף הזה. ואני אתקן את הקובץ player. ואת ה-CSS. עוד פעם, עושה את זה מהר, לא, הקוד הוא מאוד מאוד פשוט, לא צריך להבין את כולו, אני רוצה רק שתתרשמו מאיך זה עובד. בקובץ סרבר אני רק מוסיף כאן גם פאבליש של הטבלת show-offs. כלומר, גם שהטבלה הזאת תגיע לקליינט. ובגדול עכשיו שאני עושה show-off, נגיד רושם את השם של האוזניות שלי, לא עבד, רק רגע. אני חושב ש... זה באג שראיתי אותו ברכבת. היום ברכבת התקנתי גרסה חדשה של מטאור, שיצא לפני 10 שעות. ראיתי שם איזושהי התנהגות שאני לא מבין אותה עדיין. אני אעשה ריפרש, אני מקווה שזה יעזור לפתור את זה. זה גרסה כאילו הכי חמה שבית ה... אוקיי, זה כן הוסיף לי את מה שעשיתי. ננסה עוד פעם. נגיד... אני אשוויץ באיזשהו אתר שאני משתמש בו. אוקיי. אז בגדול ככה אני משאיר במגרש כל מיני שוויצים על גאדג'טים שיש לי. עכשיו, מה שעשיתי עוד זה שאם אתה עומד על איזשהו גאדג'ט, אז נפתח אייפריים שמציג דאטה על הגאדג'ט הזה. אוקיי. אם נעמוד על האוזניות. ככה יוזרים למעשה יוכלו לראות מה זה הגאדג'ט הזה. והדבר הבא שאני רוצה לעשות זה לתת אפשרות ליוזרים לעשות לייקים. אז בוא, תודה שאתה שואל, אני אראה את זה. זה בגדול, בתוך ה-HTML, אני מצייר iframe, וה-iframe, ה-URL שלו זה show-off URL. ה-show-off URL, ההגדרה שלו זה מתוך helper ב-JavaScript. ההלפר הזה נמצא כאן, template show-off helpers, show-off URL. אני... הוא עושה את ה-feel lucky של גוגל ומציג את זה בתוך ה-URL. הקוד באמת מאוד מאוד straightforward. הסרבר שמטור מבוסס Node, עם קצת שינויים, לדוגמה, הם משתמשים בחבילה שנקראת Fibers, שאומרת שהקוד שלך הוא למעשה נראה סינכרוני. ועוד פעם, זה בגלל שמטאור מנסה לפתור את הבעיות של פיתוח ווב, היא כן רצה על נוד, הקוד הוא כן אסינכרוני וסקלבל, אבל הם רוצים שהחוויה של הפיתוח תהיה פשוטה ויפה, לכן הקוד נראה סינכרוני לגמרי. נסתכל על הקוד שנגיד כתבנו כאן, אני מבצע HTTP GET, ובשורה הבאה אני משתמש בריזולט. הקוד שלך נראה סינכרוני, אז זה נוד, אבל... קל, ולמי שבעיקר מגיע מפרדיגמה לא אסינכרונית, זה נורא קל לעבוד עם זה. יש אפשרות לחבר אותו לסרברים אחרים? ודאי. למה? ל-JVM, אז יש כל מיני דרכים. כלומר, בגדול, אתה ראית כאן שעשיתי HTTP GET לגוגל, אתה יכול לעשות HTTP GET לסרבר אחר, אתה יכול לעבוד עם כל דרך אחרת של קונקטיביות שנוד תומך בה. כל ספרייה של נוד אתה יכול להשתמש בה. אז בגדול, בואו נעשה רק את האפשרות להוסיף לייקים. ואז אני אעשה איזה דיפלוי שתוכלו להיכנס ולהשוויץ בגאדג'טים שלכם. אז אני אוסיף כאן פונקציה add like למודל.
נוספתי את הפונקציה add like. היא עושה קודם כל בדיקה שהיוזר הנוכחי הוא היוזר שהשוויץ, שזה, סליחה, אם זה היוזר הנוכחי, הוא היוזר שגם יצר את השוויץ הזה, אז אנחנו לא ניתן לו לעשות לייק לעצמו. אחרת אנחנו פשוט נריץ פקודת update ונגדיל באחד את מספר הלייקים של השוויץ הזה. וגם יצרתי טבלה חדשה שנקראת likes, ואני עושה לה insert עם היוזר הנוכחי והשוויץ הנוכחי, זאת אומרת יש לי גם טבלה ששומרת כל יוזר במה הוא השוויץ, וזה רק לטובת זה שלא יוכלו להשוויץ יותר מפעם אחת. נוסיף ל-UI אפשרות של לעשות לייק. זהו. עכשיו אני לא יכול להשוויץ בדברים של עצמי, ואם אני אכנס בתור יוזר אחר, יוזר אחר שהיא בגוגל, זה היוזר השני, ואני יכול פשוט לעשות לייק למשהו. אוקיי. עכשיו, אם אני אנסה לעשות לו לייק פעם נוספת, אז למעשה כרגע זה יוסיף לי עוד לייק, יגדיל לי בשתיים. זה משהו שאני רוצה למנוע אותו. אז מה שאני אעשה, אני אוסיף למודל גם בדיקה בסרבר, שלא עשו איזשהו הפרה של החוק שאני רוצה, שלא יהיה יותר מלייק אחד. אז למעשה, עשיתי כאן פונקציה שנקראת allow, שזה הדרך של מטאור לעשות ולידציה בסרבר, שהשינוי בדאטאבייס שהקליינט עשה, הוא באמת תקין. אז למעשה מה שאני עושה כאן, אני עושה allow ל-insert, רק אם היוזר הוא לא היוזר, היוזר שעושה את הלייק, הוא לא היוזר שיצר את השוויץ כנראה, וגם שאין כבר לייק קיים. אז למעשה, אם אני עכשיו... מה? זהו, אז בואו אני אסביר את הקטע הזה. אמרנו שיש דאטאבייס מקומי בבראוזר, יש דאטאבייס בסרבר. ומה שלמעשה קורה זה שאתה מבצע פעולה, איזושהי פעולה של עדכון לדאטאבייס, קודם זה מבוצע בקליינט סייד, ואז בצורה שקופה זה נשלח לסרבר. למטאור יש פרוטוקול שנקרא DDP, שעובד מעל ווב סוקטס, והוא למעשה שולח את הסינכרונים מהקליינט לסרבר, והפוך. יש לו ARM משהו של ג'אבה, לא? דומה, כן. ולמעשה, אם אני עושה פעולת דאטאבייס בקליינט, אחרי זה היא מתבצעת בסרבר, ואם הפעולה הזאת היא לא חוקית, היא מיד מתבטלת לי בקליינט. ואנחנו נראה את זה עכשיו, ולא תצליחו לראות את זה, אבל אם אני מנסה לעשות עוד לייק, אתם מצליחים לראות שיש פליקר קטן? לא רואים את זה. הפעולה מתבצעת בקליינט, הסרבר מבטל אותה, ונשלח הביטול לקליינט, אוקיי? מה? יש ספרייה שנקראת מיני מונגו. היא פשוט מממשת את האינטרפייס של מונגו מעל ג'אווה סקריפט, בלי שום... המגבלה היא כמה מקום שיש לך, אבל... הרעיון הוא שאתה לא תשלח לקליינט את כל הדאטה, רק את הדאטה שמעניין את הקליינט הזה. אז בגדול עכשיו הוספתי את הפונקציונליות של לייקים. אני אראה רק עוד משהו אחד, איך אני מוסיף נגיד אסטים של קצת, נגיד סטטיק פיילס, אני אוסיף כאן ספריית פאבליק, זה הדרך להוסיף סטטיק פיילס, ואני אעתיק לשם איזשהו קובץ, נגיד background, ואוסיף את זה ל-CSS. זהו, ובגדול זה המשחק. אני אעשה את זה עכשיו deploy. אתם רואים שברגע שאני אעשה איזשהו שינוי של הקוד, מטאור אוטומטית מעדכן את הקליינטים,
והאוטו-לודינג. העדכון הזה שומר על הסטייט של הקליינט, כלומר, זה עדכון חכם. אתם יכולים להשאיר את האפליקציה הפתוחה הרבה זמן, היא תעבור עדכונים בסרבר, הקליינט פשוט יתעדכן אוטומטית. ואתם רואים כאן איזשהו background עכשיו מאחורה. עכשיו אני אעשה לזה deploy. אז Meteor למעשה נותן לך free hosting אצלהם, שאין לו איזשהו גרנטי של uptime, אבל אפשר לסמוך עליו. ואני כאן בהרצאה אסומך עליו. Meteor deploy. הדיפלוי מהגרסה שהתקנתי היום הוא כבר מנהל אקאונטים, כלומר, בטח ישאלתי מה הסיסמה של האקאונט שלי, זה משהו שהוסיפו רק עכשיו, עכשיו. הדיפלוי הזה זה משהו זמני. בגדול, Meteor זה open source framework שהוקם על ידי אנשים שהמודל העסקי שלהם הוא למעשה לתת הוסטינג, להיות פלטפורמה שנותנת לך לעלות אליהם אפליקציות של Meteor, כמו שגיטאב נותן הוסטינג של גיט למעשה. אתה יכול להעלות את זה לאן שאתה רוצה, נגיד... זה אירוקו סטייל, כמו שאירוקו... כן. אז עכשיו אני עושה לזה דיפלוי, אם הכל יעבוד, אתם יכולים להיכנס בלפטופים שלכם ולהתחיל להשוויץ בדברים, וגם לראות את ההתנהגות של המשחק, רק כשהוא יסיים לעשות דיפלוי, אם הכל יעבוד. ובגדול, פעם לא עברתי על כל הקוד, הקוד הוא מאוד מאוד סטרייט פורוורד, אם אתם תחפשו בגיטה ב... אני חושב שזה נקרא... show of game או משהו כזה, אז תמצאו את זה. את הסורס. עדיין לא סיים לעלות. כל הגרסאות. אם אין לך גם בראוזר שתומך בווב סוקטס, אז הוא יעשה פולבק דרך אחרת, לונג פולינג או משהו. העלות של זה? תראה, זה עובד מעל ווב סוקט. הרעיון הוא, עוד פעם, מנסים לפתור בעיות של הווב, אז הם אמרו, לא, אין request response, יש לך פרוטוקול שהוא לא קשור ל-HTTP, כרגע, כשאתה עובד בבראוזר, הוא מבוסס על ווב סוקט, וכל שינוי שנעשה בסרבר נשלח לקליינט. אין, העלות של זה זה מצד הבראוזר, זה מסג'ים שמגיעים לקליינט, אוקיי? דואג לבקאנד. לבקאנד, אוקיי. אז מבחינת הבקאנד, מה שקורה הוא כזה דבר. למעשה, כשאתה עושה סאבסקרייב, אתה עושה סאבסקרייב לאיזשהו קווירי. עכשיו, יוזרים אחרים יכולים לעשות סאבסקרייב לקווירי דומה. לדוגמה, כשניכנס למשחק הזה, כולנו נעשה סאבסקרייב לאותו קווירי, לראות את כל השחקנים, ולמעשה כולנו נקבל כל עדכון שיש לדאטאבייס. אוקיי? אז במימוש הנוכחי של Meteor, הבקאנד, מה שהוא עושה זה למעשה, כל פעם שהוא יודע שהתבצע איזשהו שינוי בדאטאבייס, הוא עושה דיף בין הדאטה שיש לאותו קליינט לבין הדאטה החדש בדאטאבייס, ושולח לקליינט את השינויים, שזה דבר יקר יחסית. יש למטאור גרסה יותר חדשה, שהיא עדיין בבטא, היא preview release, ששם הם נרשמים למעשה ל-op-log, למעשה ל-operation log של הדאטאבייס, ואז העלות של זה היא כמעט אפסית, זאת אומרת, כל פעולה שמתבצעת לדאטאבייס, הם מקבלים, הם בודקים איזה query, של, איזה subscription של יוזרים רלוונטיים, ושולחים את העדכונים האלה לקליינטים. כלומר, זה... מה עם להרדת הסדר? כאילו, ממש להרדת הסדר. אני לא רוצה... אתה עושה query, איזה query שאתה רוצה. הquery יכול להגיד איזה רשומות מעניינות אותך ואיזה שדות מעניינות אותך, ורק זה יישלח לקליינט. יש לו מגבלה על מספר הקליינטים שיכולים להיות מחוברים? כאילו, בפועל, בגרסה הזאת, הריליסט, הריליסט ורז'ן של Meteor, בשיטה שלא עובדת עדיין עם הלוג של הדאטאבייס, עם האופ-לוג, מה שהם אומרים זה שהם תומכים בין 100 ל-1,000 concurrent users על אותו, נגיד שהם אותו באותו real-time collaboration session, שזה בגדול לא הרבה, אבל זה השיטה הישנה. השיטה החדשה, אני לא יודע מה הסטטיסטיקות שלה ומה המגבלות שלה. עוד מעט נתייחס יותר למגבלות סקייל, אבל בגדול זה אומר שאם נגיד יש לך... נגיד משחק, אז בגרסה הקודמת של Meteor, זה בהתאם לכמות השינויים שמתבצעים במשחק, זה בין 100 ל-1,000 אנשים באותו סשן של משחק. אני רואה שהדיפלוי לא עובד, או, סיים. בואו נראה אם זה עובד. מה
אני צריך לעשות קונפיגור ללוגין, רק רגע. רגע, אז ייקח איזה זמן. אני חושב שזה ייקח איזה טיפה זמן. הם שינו משהו. אוקיי. בגדול, אז עכשיו אתם יכולים לעשות סיינין ולהשתמש בזה. אתם פעולה שעשית משפיעה כבר על צד הסרבר? עשיתי את זה מול הסרבר, מול ההוסט הצד. לבד יודע להכניס את זה. כן. אוקיי. אז אתם יכולים לעשות עכשיו סיינין. ננסה לראות אם עובד השוויץ. אוקיי. אף אחד לא משוויץ? רגע, רגע. למה כפתורים זה אלקטרונים? כפתורים, אני מצטער. אני לא איש פרונטן. מי את ישראל הזה? קבל. איסי, טו. כן. אתה רוצה להחליף לייקים? אני אסביר אותך קודם, אבל יש ידים. זה לינק אקסצ'יינג. חבר'ה, לעשות את המין היום. בואו צריך אלטרנטיבה למטר. רגע, יפ. לייק זה בקליק או אני צריך לדרוך על הרקומנדיישן? אתה יכול לעשות קליק על הלייק שברשימה. מה שאני רוצה להסביר רק לגבי מה שאתם רואים כאן, בשביל לקבל את ההתנהגות הריל טיימיות, לא הייתי צריך לעשות כלום, קיבלתי את זה בחינם לגמרי. כל קליינט מעדכן את הדאטאבייס, מטאור דואג לעדכן את כל הקליינטים האחרים שנרשמו לאותו דאטה, ולהעביר אליהם את הדאטה החדש. אז למעשה, הריל טיימיות זה משהו שהוא בילט אין, ולא הייתי צריך לעשות שום דבר בשביל זה. אני רוצה להילחם במין איו. אוקיי, אז... מה? אוקיי, בגדול אתם יכולים להמשיך לשחק, נראה בסוף מי קיבל הכי הרבה לייקים. ובואו נמשיך. אוקיי, הדבר הבא שאני רוצה לדבר על זה, קצת על הניסיון שלנו בשנה האחרונה בשימוש במטאור. אז למעשה הכלי שאני משתמש כאן בשביל המצגת, זה כלי שפיתחנו בעזרת מטאור, זה כלי שנקרא אקלי. זה כלי שהוא די general purpose, הוא נועד למעשה לעשות מפות שהן ויזואליות, שיכולות לתאר תכנון של פרויקטים, דיונים, כל דבר שיש בו איזשהו אוסף של אירועים שמובילים לאיזושהי מטרה. עכשיו, הכלי הזה שהתחלנו לפתח אותו, בחרנו במטאור, פשוט בשביל למעשה להאיץ את הפיתוח. זאת אומרת, הפיתוח מטאור הוא, כמו שאמרתי, הרבה יותר, פותר הרבה בעיות שקיימות בווב, בפיתוח ווב רגיל, ולמעשה עושה לך את החיים יותר קלים ומאיץ מאוד את הפיתוח. ואתה מקבל הרבה מאוד דברים בחינם, ולמעשה לכן בחרנו את לעבוד ב... בכלי הזה, וכמובן זה מאוד מאוד הוכיח את עצמו. הפיתוח בעזרת מטאור היה מאוד מאוד מהיר, מאוד מאוד חלק. אני אעבור קצת על ההיילייטס של הניסיון שלנו עם הכלי. אני אחזור רק להרצאה. אז
אז דבר ראשון, התרשמות הראשונה, זה just works. זאת אומרת, יש פריימורקים שונים ש... הפריימורקים הטובים בעיניי הם אלה שאתה עושה משהו וזה פשוט עובד, חלק מהקופסה. כמו ב-2006 התחלתי לעבוד נגיד עם ג'אנגו, זאת הייתה הרגשה שלי. אתה עושה משהו, הוא עובד. זה לא כמו פריימורקים אחרים, שתמיד אתה צריך לירוק דם, לירוק דם עד שאתה מתקין אותם, עד שאתה מפתח משהו והוא לא עובד, עד שאתה נתקל בבעיות. במקרה של מטאור, הדברים עובדים. ממש, זה החוויה שלך. מבחינת המהירות פיתוח, מדהימה. כלומר, אני יכולתי באמת כל פיצ'ר, לא משנה כמה מורכב, כמה שעות, פיצ'ר עובד, דיפלויד, זה באמת יותר מכל פריימוורק אחר שהתנסיתי בו. יעבור קודם לזה. מבחינת developer happiness, אז יש המון המון דברים שגורמים לזה שהפיתוח באמת הוא חוויה נעימה למפתח. אחד, הזכרתי, זה השימוש בפייברס, שהקוד שלך הוא סינכרוני. שתיים, זה smooth instance, DevOps setup, להרים סביבת פיתוח, לוקח כמה שניות, לעדכן אותה כמה שניות. יש כל פקג'ים שאתה מוסיף שנותנים לך פונקציונליות, הם נורא מאוד integrated עם הפרמורק, ככה שאתה מוסיף איזשהו... פקאג' אוטומטית כל האפליקציה שלך מקבלת את היכולות של הפקאג' הזה. יש לך מה שנקרא version pinning, כלומר אתה יכול להגיד הפרויקט שלי מחובר לגרסה X של מטאור, ואתה לא מושפע משינויים ואתה יכול לחזור ולשנות את הגרסה שאתה עובד מולה. ויש עוד הרבה דברים, לא כתבתי את הכל, שגורמים לפיתוח להיות מאוד כיפי. מבחינת deployment, אז נורא קל להתקין גרסאות, זה ממש כמו פלטפורמס סרוויס, אתה רוצה להתקין עכשיו פיתוח לאיזשהו פיצ'ר שעשית, לאיזשהו מפתח, לאיזשהו לקוח, אתה פשוט עושה דיפלוי ויוצא לך התקנה חדשה, סביבה חדשה. בגדול, מטאור עובדים, כמו שאמרתי, על הפלטפורמה שהם יציעו אותה, היא כבר אמורה לצאת לפי הרודמפ ממש אוטוטו, זה נקרא גלקסי, ואז תוכלו למעשה להעלות את האפליקציות שלך אל ההוסטינג שלהם. בצורה שאמורה להיות מאוד מאוד נוחה. לפרודקשן, נגיד של אקלי, אנחנו משתמשים במשהו שנקרא מודולוס. יש הרבה שירותי הוסטינג שתומכים במטאור. מודולוס הוא נגיד משהו מומלץ, עובד מאוד מאוד חלק. לא יודע אם ראיתם, אבל האתר של הכנס הזה הוא גם כתוב במטאור. רן כתב אותו במטאור, והוא גם דיפלויד על מטאור. כלומר, כל איפה שעשיתם לייקים סשנים וכולי, זה הכל במטאור. ה-real-time collaboration זה פיצ'ר שמטאור, זה אחד מהקילר פיצ'ר של מטאור, והוא פשוט עובד. לא יכול להגיד שום דבר רע עליו, זה ממש, אתה מקבל בחינם יכולת ממש ממש חזקה. ואלה הגדול היילט של דברים חיוביים. לגבי דברים שליליים, שאני יכול להגיד מניסיון שלנו, אגב, לא, זה לא מניסיון שלנו, זה דברים שליליים שאני יודע עליהם. קשה לי להצביע, אולי אני אצביע איזה משהו משלילי מהניסיון שלנו, אבל דבר ראשון זה לגבי סקייל, מה שאתה התחלת לשאול. אז מטאור עדיין עובדים על הסקייל, על בעיות הסקייל שלהם. לדוגמה, הם החליפו את השיטה של איך הם שולחים את העדכונים לקליינטים, לאופלוג טיילינג, וזה משהו שהוא עדיין in process. שהייתי, נגיד, פגשתי אותם, הם אמרו לנו שהם כרגע לא מעוניינים ש... איזושהי חברה שעובדת עם מטאור תופיע בטק-קראנץ'. הם עדיין לא בטוחים לגמרי בסקייל, הם עדיין עובדים על זה, אבל עוד פעם, זו חברה מאוד מאוד רצינית שהם יפתרו את זה בסופו של דבר. לגבי כאילו הבעיות של הסקייל, אז בעיה אחת, הבעיה הזאת היא שיש לו סטייט בסרבר והוא צריך להתקן עדכונים. בעיה אחרת זה מה שנקרא סרבר אפיניטי. כלומר, לדוגמה, בשביל שהסרבר ידע לעשות אפדייט, שהתעדכנה גרסה אצל קליינט מסוים, שאתה עושה למעשה, מתחיל לעבוד עם איזשהו סרבר, אתה צריך להמשיך לעבוד מולו. זה מה שנקרא סרבר אפיניטי, וזה בגדול משהו שאתה צריך לדאוג לו, אם אתה עושה לואוד בלנסינג וכו', כדי שתעבוד תמיד מול אותו סרבר. ויש מגבלות של סקייל של מונגו עצמו, שכרגע זה הדאטאבייס היחיד שנתמך. מבחינת maturity, אז... בגדול יש אנשים שמפחיד אותם שתי דברים. אחד, הם עודו בגרסה 1, הם היום גרסה 0.7, וזה אומר שה-API, Public API, הוא עדיין לא יציב. אתם עובדים ויש דברים שהם זזים עדיין. דבר אחר לגבי maturity זה שיש להם roadmap די גדול של דברים שהם מתכוונים לעשות, והוא מכיל דברים מאוד מאוד חשובים שהם עוד לא הגיעו אליהם,
אז זה לא אומר שהדברים האלה לא קיימים, זה אומר שהם עדיין לא מגיעים מהקופסה. זאת אומרת, הם עדיין יכולים לעשות כל דבר בעזרת ספריות שאנשים אחרים עשו, כי יש אתרים בפרודקשן שעובדים עם מטאו. ולגבי אישוז, אז אנחנו התקלנו בכמה אישוז קטנים, כל מיני סוגים של race conditions, בגלל התהליך של למעשה התהליך של הסאבסקריפשן והתהליך של רנדרינג של הטמפלייטס, לפעמים מגיעים למצבים גבוליים של race condition, שלמעשה מטאור הם סופר רספונסיביים, ברגע שאתה מעלה להם איזשהו טסט קייס כזה, הם מיד יטפלו בו, אנשים מאוד מאוד, מפתחים שם מאוד מאוד נחמדים. עוד אישו אחד שראינו זה לגבי הבנדל, אם אתה רוצה אתה יכול לארוז את כל הפרויקט שלך בתור פרויקט נוד, שהוא מיניפייד, שאתה יכול לשים אותו בשרת שלך, אז שם הם עושים קצת בנדלינג ל-unification, ל-CSS פייל, וקצת שוברים דברים, זה איזשהו באג שקיים אצלם שנתקלנו בו. גם אני לא התעדכנתי, יכול להיות שהם כבר פתרו אותו, אבל בגדול נורא קל לעשות את workaround. לא זכרתי אישוז אחרים שאנחנו נתקלנו בהם. זה JavaScript, front-end נקי, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אתה יכול לעשות שם מה שאתה רוצה. זה הזדמנות להגיד שהם עשו גרסה חדשה של כל הטכנולוגיית פרונט-אנד שלהם, שנקרא Meteor UI, שעדיין מפריוויו ריליס. שלמעשה מה שהם עושים שם, הם דואגים לזה שלמעשה כל הטמפליטים, הם מממשים אותם, והטמפליטים בנויים בצורה היררכית. זאת אומרת שאם יתעדכן משהו שמשפיע על הדבר הכי קטן, נגיד אטריביוט של איזשהו דום אלמנט, רק האטריביוט הזה יתעדכן. מאוד מאוד חכם העדכונים עכשיו של ה-UI. וזה נועד לעבוד עם jQuery, זה עובד מאוד מאוד חלק עם דברים. אז אני לא מכיר אישוז בתחום הזה. אז זה לגבי הניסיון שלנו. קצת, אם אתם רוצים ללמוד, אז הזכרתי כאן כמה דברים נחמדים. יש אתר שנקרא Evented Mind, שלפני זה כמה שבועות הופך להיות כאילו בתשלום, זה נורא חבל, לפני זה אולי בתשלום, אבל יש שם שיעורים בווידאו, בערך כל אחד, 10 דקות, רבע שעה, על מסע על כל דבר שאתם רוצים במטאור. הסאבסקריפשן עולה איזה $30 לחודש, אבל מאוד מאוד מומלץ, הם מסבירים לא רק איך עובדים עם הדברים, אלא איך זה עובד מאחורי הקלעים. יש אתר שנקרא מטאורופדיה, שזה קומיוניטי וויקי של מטאור. יש אתר נחמד שנקרא מטאור הקס, גם שעוקב אחרי כל מה שחדש של מטאור, עם המון המון ריסורסס יפים. יש כמה ספרים, הכי ידוע נקרא Discover Meteor, מאוד מאוד טובים. ורשמתי כאן גם איזשהו מאמר שנקרא Does Meteor Scale, שהתשובה שלו yes, אבל הוא מאוד מעניין לראות. וזהו, אם יש שאלות, נשמח לנו. כמה זמן הם קיימים? כל זמן ושאלות. אין זמן. שאודי יישב, או מי שרוצה שתעבור להרצאה הבאה, ומי שרוצה לשאול את אודי שאלות, מוזמן להישאר, אבל המון תודה. שמחה.